זה בדיוק העניין, שכשהצורך מולבשות עליו 3 האסטרטגיות, שהופכות אותו לדבק, שזה אדם מסוים, דרך מסוימת, וזמן מסוים, שזה עכשיו כלומר תמיד, שהצורך מפסיק להיות צורך, ונהיה גוש אחד שכאילו רק כך אני אקבל עליו מענה. ורק אם אני אקבל את המענה הזה, זה אומר שיש לי קיום או שיש לי זכות קיום. כל המבנה הזה הוא זה שמייצר את הסבל, לא עצם קיומו של הצורך. זה דבר ראשון שאני רוצה. אני לא איתך עכשיו, ברבי. אני עכשיו בזה. בסדר? אני רוצה שזה יהיה ברור לכולם. שוב ושוב. יש שם משהו שהוא בעצם היותנו אדם, חלק מההוויה שלנו. יש לי צרכים, חלקם אני יכולה למלא אותם ככה, וחלקם ככה, וחלקם ככה, וחלקם לא יתמלאו לפעמים, אבל יש לי אותם. יש לי אותם. והם לא הולכים למות, להפך. ככל שאני משילה מעליהם שכבות שנדבקו עליהם, והם לא הצורך עצמו, נהיה באופן פרדוקסלי יותר מקום לצורך עצמו. כל התהליך של לשבת עם הצורך, אני אדבר על זה בנפרד, אני רק אומרת את הכותרות, ואו להתאבל, מחבר אותי יותר עמוק למהות שלי. תהליך השחרור הוא לא זה שאני לא צריכה עכשיו, ממש לא, אלא שאני לא אמות אם אני לא אקבל את זה דרך 3 האסטרטגיות שנדבקו לצורך. זאת אומרת שאני יכולה להגיד שזה תהליך של מסבל, אני עוברת לממלכת הכאב. כי כשאני לא אקבל את זה, וכאן אני חוזרת אלייך אותי. זאת אומרת, טוב, אני לא האדם הזה, לא. אני לפעמים רוצה נורא שזה יהיה האדם הזה. וזה נורא קשה לוותר על האדם הזה. אני לא רוצה להקל בזה ראש. לא רוצה. כי אנחנו כן יצורים נקשרים ומתקשרים ומצפים, וכל הדבר הזה ישנו שם. זאת עבודה מתמדת כל פעם מחדש לפנות עוד משהו ולהגיד רגע, אני נורא צריכה, זה גם מתקשר לשיחה של היית עם בן זוגה, נורא צריכה שהוא יקשיב לי, וזה לא בכזאת כלילות הולך לעבור לי.